אוקיי, שלום רב, אנחנו ממשיכים היום עם משנתו של רודולף שטיינר, האנתרופוסופיה, הנושא הזה של אוקולטיזם, תורת הנסתר, שטיינר כאוקולטיסט, כבעל ראייה רוחנית, על-חושית, אלטרנטיבה למדעים המודרניים, המטריאליסטיים. לשיטתו, והקשר הזה המורכב בתורה שלו בין גזענות לבין אוניברסליות, שני עניינים שקיימים בתורה שלו, כאמור, מה שמפיצים תלמידיו, ממשיכי דרכו, חסידיו, בסדנאות, בקורסים, זה את היותו הומניסט ממדרגה ראשונה, אוניברסליסט, והתמונה יותר מורכבת גם מבחינת מה שהוא עצמו כתב והרצה, וההיסטוריה של התנועה שלו גם אחרי מותו, בתנועה, בתקופה של הרייך השלישי, עליית הנאציזם, וגם בהמשך. אני עובר כאן אל האתר של הקורס, אנחנו נמצאים בנושא החמישי, ובעצם הנושא של שטיינר יחתום את ההרצאות כולן, זאת אומרת, לא עסקתי בכל הזרמים, לא עסקתי בנאציזם בקורס הזה, ולא עסקתי באריוסופיה. הנושא הזה של שטיינר חותם בעצם את ההרצאות, חותם את הקורס. אני עובר אל הקובץ מהפעם הקודמת. אני רק רוצה לחזור בקצרה, הבאתי פה כמה פריטים ביבליוגרפיים. ונתתי פה רקע, אני חושב שהוא מאוד חשוב, שלושת השלבים של, אפשר להגיד, התפתחות, שלושת השלבים ההיסטוריים, אפשר להגיד אפילו אבולוציוניים, של התודעה האנושית ושל הופעת האני. שלב א', הראייה הרוחנית המיתית הקדומה, מין ראייה מיתית, מיסטית, של בני האדם בתקופות עתיקות, עד בעצם להופעת היהדות והופעת המחשבה היוונית בשלב ב', שם מופיעה התפתחות החשיבה, הופעת החשיבה, התפתחות החשיבה. זאת אומרת, האדם במצב א', לא היה לו יכולת של הפשטה, כן? אפשר להגיד שהמחשבה אצלו הייתה באיזשהו אופן ראשוני, כמו של ילד קטן. התפתחות החשיבה בשלב ב', תודעת האני, הופעת תודעת האני, המודעות העצמית, המודעות של הנבדלות, שאנחנו מול העולם, כמו שאמרתי, ישויות נבדלות, ישויות אוטונומיות, ישויות רפלקטיביות, שיכולות לערער על העולם, מעמדה של ריחוק, ושלב ג', ראייה רוחנית חדשה. אמרתי, יש לזה מבנה דיאלקטי שמזכיר מבחינה מבנית את הפילוסוף הגל, התפתחות הרוח, כאן התפתחות התודעה בהיסטוריה, ראייה רוחנית חדשה, כוללת את השלב ב' ואת שלב א', במעין סינתזה ברמה יותר גבוהה, עם האני העילאי, האני הרוחני, שאצל שטיינר מזוהה עם הישות המשיחית הנוצרית. הלידה, אפשר להגיד, הלידה של האני הגבוה בנפש האדם, בישות האדם, שהיא גם לידת המשיח הנוצרי בתוך הנפש,
כפי שאמר שאול התרסי, לא אני, אלא המשיח הנוצרי בתוכי, המשיח הנוצרי בי, הלידה של הרוח בתוך האדם, כתהליך של התפתחות וגם תהליך של גאולה, גאולה אישית אמרתי, וגאולה קולקטיבית, חברה אנושית שהיא מתנשאת מעבר לקשרי דם, קשרי רוח, ודיברתי גם על הנושא של האריות בתורת שטיינר, הגזע הארי כגזע כולל, והתקופה הנוכחית עומדת בסימן ארי, במיוחד ארי גרמני. ראשית התקופה בתקופת הרנסנס במאה ה-16 כמדומני, כן? זאת אומרת, אנחנו נמצאים רק 400 שנה פלוס בתוך פחות או יותר, לא זוכר, הוא נקד שנה מדויקת, אני כרגע לא זוכר אותה, שטיינר, שנה ממש מדויקת, שהתחילה תקופת התרבות הנוכחית, שהיא גם תקופת התרבות העילית נישאת על פני גזע עילי, מתוך גזע עילי, הגזע הארי גרמני. בהמשך יבואו הסלאבים ויהיו עוד, כתבתי את זה פה, אני רוצה היום להיכנס למקורות של שטיינר גופם, אז בלי הרבה הקדמות, שאני פשוט אוכל להספיק, כאן אנחנו רואים הרצאות של שטיינר על ריכרד וגנר, סליחה, וכך הוא אומר בהרצאה, הרצאות של שטיינר הפכו לאוספים של הרצאות, בעצם לספרים, גם שאלת היחס בין הספרים הכתובים שלו להרצאות, שאלה מורכבת, אני באמת, זה יכול לאכלס קורס שנתי הנושא הזה. כך הוא אומר ב-1905, הוא אומר, ואחרי זה מופיע בכתוב, עלינו לקחת בחשבון את גזע השורש החמישי שלנו. אז השפה היא השפה של הגזעים ותתי גזע, או תת גזעים, השפה התיאוסופית, שאחר כך הוא לא משתמש בה, אז זה הגזע הארי, שהשיטפונות קברו את אטלנטיס, הופיעו בהדרגה 5 תת הגזעים של גזע השורש החמישי. זאת אומרת, הוא נותן פה כאילו תמונה של עד לזמנו, אז עד לזמנו מדובר רק ב5 תת גזעים, לא ב7, ההודים, המדים פרסים, האשורים, בבלים, שמים, כן, אני בעצם הקראתי את זה גם בפעם הקודמת, ואנחנו רואים שגם ידוע שהוא אומר שההבחנות הגזעיות בין בני אדם, שמבחינתו הוא מתאר זו עובדה אוקולטית, זה מדע רוחני, זה לא רעיונות שהוא הגה ממוחו הקודח מבחינתו, כן? ואז בעצם במקומות נוספים הוא אומר שההתפתחות של האנושות מובילה למעין ביטול בתהליך של האלמנט הגזעי וגם האלמנטים הלאומיים, אבל זה לא מונע ממנו, זאת אומרת שבעצם הגזעים יהפכו להיות לא רלוונטיים, הם כמו יספגו בהתפתחות, אבל זה לא מונע ממנו ב-1916 לומר שהמעבר מתקופת התרבות החמישית לתקופת התרבות השישית אינו יכול להתרחש בדרך כלשהי, זאת אומרת בסוף התקופה הנוכחית, מלבד זו של המאבק של האנושות הלבנה באנושות שאינה לבנה, בתחומים מגוונים. זאת אומרת, תהיה פה, מבחינת אפשר להגיד, החזון הנבואי שלו, או החיזיון הנבואי שלו, אנחנו בדרך למלחמת גזעים, בין האנושות הלבנה לבין כל שאר הגזעים שהם אינם לבנים,
צהובים, שחורים בטח, ובתחומים מגוונים, זאת אומרת, אפשר להבין, איך שאני מבין את זה, זו שפה נקייה, תחומים מגוונים זה מלחמת תרבות, אבל מגוונים זה גם יכול להיות מאבקים כוחניים, אחרת אני לא מבין מה זה תחומים מגוונים. אם זה רק עניין של מלחמת תרבות, אז מציינים מלחמת תרבות, ואם זה בתחומים מגוונים, אז אני נוטה לראות בזה מעין, כמעט הייתי אומר, איזו תמונה אפוקליפטית. של מלחמה עתידית, אפשר להגיד ברוח הכתבים האפוקליפטיים, כמו בברית החדשה, כמו, וגם במקרא, בתנ"ך העברי, של תקופות עתידיות של מאבקים כמו גוג ומגוג ודברים כאלו. אני ככה חושב שצריך להבין את הציטוט הזה מתוך ההרצאות שלו על וגנר, וכאן, יותר כאן כמובן, על הרקע הרוחני של מלחמת העולם הראשונה, זה גם נושא מאוד מעניין, שמבחינתו כולם הם דמונים, כל מי שנלחם בגרמניה, הם משרתים את כוחות האופל, וזה בעצם מאחורי הרקע הרוחני, מאחורי המלחמה הזאת, מלחמת העולם הראשונה, עומדים כוחות אופל, שבהרצאות האלה הוא לא מייחס אותם לגרמנים דווקא, אלא לאויבים של הגרמנים. הרקע הרוחני של מלחמת העולם הראשונה, זה מלחמה רוחנית, לא מלחמה בראש ובראשונה על שטח, זו מלחמת תרבות, מלחמה רוחנית, ששותפים לאגודות נסתרות, ואפשר לייחס לשטיינר בהרצאות האלו נטייה קונספירטיבית. עכשיו קראתי בדיוק איזו סקירה, איזה ספר שיצא של אנתרופוסוף, ואת הסקירה כתב גם אנתרופוסוף, אז שמה טוען כותב הספר, שמחבר הספר ששטיינר מיתן את הדעות החד צדדיות האלו שלו לגבי מלחמת העולם הראשונה. זה נכון, אבל זה לא נכון באופן יסודי. לדעתי, כן, הוא סוף סוף מתח ביקורת גם על אגפים, על עילית הגרמנית, מחרחרת מלחמה, אבל ביקורת על גרמניה, כן, לא ביקורת על המטריאליזם ביקורת ספציפית, כמו שהוא ביקר את היהודים ומתח ביקורת על הצרפתים, על הגרמנים, אני עדיין לא ראיתי, אולי יש. לא נתקלתי. כאן אפשר לראות, 1917, הוא מדבר בגנות אידיאלים הקשורים בגזע, בלאום ובדם. זאת אומרת, בקטע שאני מצטט כאן, מתוך רוחות האור, וצריך להיות רוחות החושך, כן? הוא אומר כך, אין דבר המוביל יותר את האנושות אל שקיעתה, מאשר הפצתם של אידיאלים הקשורים בגזע, בלאום ובדם. על האידיאל האמיתי לנבוע ממה שנוכל למצוא בעולם הרוח ולא בקשר אדם. זה החלק הזה האוניברסלי, כי אומר אפילו האוניברסלי הנוצרי, בראייה רחבה אצל שטיינר, שהבעיה היא שהוא אומר את זה וממשיך להפיץ עניינים שקשורים בגזע, בלאום ובדם. זה המורכבות של התורה שלו והמורכבות של האיש, שאני אומר, אפשר לסדר את זה, שזה לא יופיע כסתירה, אלא סתירה, אני מדבר, סתירה מבחינת ההיגיון, אבל עדיין יש פה איזו כפילות מאוד מאוד בעייתית. אני לא אסביר כאן איך אפשר לסדר את זה, כי אני רוצה להציג את המקורות. על כל פנים,
הרצאה כאן ב-1917, זאת אומרת, לקראת סוף מלחמת העולם הראשונה. שטיינר מדבר נגד הפצתם של אידיאלים. אידיאלים, אידיאל, לא אידאות. אידיאלים זה אומר שאנחנו מאוד מדגישים ומאדירים באלף ומטפחים רגשות שקשורים לתפיסות גזעיות ולאומיות, כן? זו הכוונה, ושטיינר אומר זה מוביל לחורבן, לשקיעה, לחורבן, כן? זה מה שהוא אומר פה, ואין להתעלם מהדברים האלו גם. אותו מימד אוניברסלי אצל שטיינר, קראתי לזה אוניברסליזם נוצרי. אני חושב לא רק חושב, אני משוכנע, זאת אומרת, יש לי על מה לסמוך, הולך אל האיגרת של איגרת שאול, שאול התרסי, השליח פאולוס, אל הגלתים, כן, כאילו, מעבר ליהדות שקשורה לדם, שיהודי הוא מי שנולד לאם יהודייה, כן, מכריז פאולוס, אין יהודי אף לא גוי, אין עבד אף לא בן חורין, לא זכר אף לא נקבה, משום שכולכם אחד במשיח ישוע. זאת אומרת, מי שמתלכד עם המשיח ישוע עובר למקום שבו לא חשוב אם מישהו יהודי ולא חשוב אם מישהו גוי, עבד או בן חורין, לא זכר ולא נקבה, משום שכולכם אחד בגוף הזה הרוחני של המשיח הנוצרי. בואו נראה פה גם מפאולוס, האיגרת הראשונה אל הקורינתים, אמנם לנו רק אל אחד, האב, אשר הכל ממנו ואנחנו אליו, ואדון אחד ישוע המשיח, אשר הכל על ידו ואנחנו על ידו. יש את האל האחד, הוא האב של כולנו, לא רק של יהודים או לא רק של אחרים, לא רק של רומאים או יוונים, אמנם לנו רק אל אחד האב, אשר הכל ממנו, כולנו ואנחנו אליו, והשליח שלו האדון ישוע המשיח, אשר הכל על ידו ואנחנו על ידו, הולך בכיוון של השילוש הקדוש, כן? המקורות האלו מוכרים לשטיינר, פאולוס דמות שהוא מחשיב מאוד מאוד, נראה מה הוא אומר פה, קשר דם וקשר המשיח מ-1920, נבאתי למעלה קישור של ההרצאה הזאת באנגלית, כאשר פאולוס הופיע עם פרשנותו לנצרות, צריך להיות פה חל ניתוק מהותי מהעיקרון שלפיו הידע האנושי נקבע על ידי אדם. זאת אומרת שהתודעה של האדם מוגדרת על ידי השייכות התורשתית שלו. נדבר קצת על אדם, כן? זאת אומרת, מה שרוצה לומר פה, שכשפאולוס הופיע, זו הייתה מהפכה רוחנית, מהפכה רוחנית בהתפתחות האנושות, שידע אנושי יכול להיות נרכש, ללא קשר לשייכות לאום או גזע מסוימים, הוא לא מתוחם על ידי התורשה, הוא לא מתוחם, מוגבל, הוא לא מוגבל על ידי אדם, כל אדם ואדם באשר הוא, זה פירוש בעצם למה שהקראתי למעלה, אין יהודי ואין גוי, אלא, כן, כולכם אחד במשיח ישוע.
לפיו הידע האנושי נקבע על ידי אדם, זהו העיקרון ששרר, ובהכרח כך, בתקופות קודמות. פעם זה היה נכון, מאז פאולוס זה הופך להיות לא נכון, זה לא צועד עם ההתפתחות, קשרי דם, גם מבחינת יחס בין בני אדם וגם מבחינה קוגניטיבית. התודעה צריכה להיות משוחררת מהכבלים שלה לגזע מסוים וללאום מסוים. שכן פאולוס היה הראשון שהכריז כי אדם והזהות הגזעית וכל גורם אחר שלפיו תוחם הידע האנושי, שלפיו תוחם הידע האנושי, בתקופות שלפני הופעת הנצרות, אינם תקפים עוד. אלא שהאדם עצמו חייב לבסס את יחסו לידע באמצעות יוזמתו הפנימית. שצריכה להתהוות קהילה, אנחנו עוברים מהיחיד אל הקהילה, של אלה שהוא הגדירם, פאולוס, כנוצרים. קהילה שעימה האדם מתאחד ברוח ובנשמה. שאליה הוא לא משובץ על ידי דמו, אלא שהוא עצמו בוחר להיות חבר בה. מתוך אלוהים אני נולד, מתוך אלוהים כולנו נולדים. כן, זה כאילו ציטוט, זה פרפרזה לדברי המיסטיקן הנוצרי מייסטר הקארד מימי הביניים. מתוך אלוהים אני נולד, אבל גם מתוך אלוהים כולנו נולדים. אם נשווה את זה, למשל, נבין פה את הבשורה הנוצרית, נלך לדברי רבי עקיבא במסכת אבות, חביב אדם שנברא בצלם. חביבין ישראל שנקראים בנים למקום. האמירה הזאת שמיוחסת לרבי עקיבא במסכת אבות, במשנה, מה שקראו גם פרקי אבות, במשנה באה לומר כל אדם הוא חביב כנברא בצלם אלוהים. זה מתיישר עם תפיסת פאולוס. אבל חביבין ישראל שנקראים בנים למקום, זה לא מקבל פאולוס. זאת אומרת, אף שהוא מעניק איחוד מסוים לעם היהודי, מה ששטיינר במפורש לא עושה אחרי הופעת הנצרות, אף שפאולוס מעניק ייחודיות מסוימת לעם היהודי, בנים, אני מסתכל על דברי רבי עקיבא, בנים הם מי שנקשרים לאלוהים דרך המשיח הנוצרי. לא על פי דם, לא על פי תורשה. לא היהודים הם בהכרח בנים. בנים הם בנים, כן, כמו שישוע הנוצרי נקרא בן, הם אלו שקרובים לאלוהים דרך המשיח הנוצרי. אין יותר את הייחודיות הזאת של היהודי, איך אומרים, עדיפות מוחלטת. למרות שאני אומר אצל פאולוס ועל הרומיים, האיגרת אל הרומים, הוא נותן איזושהי ייחודיות ליהודים, אבל היא תפלה אם הם לא מתקרבים למשיח הנוצרי. אוקיי? זה הצד האוניברסלי בתורת שטיינר, מעבר לקשרי אדם, מעבר לתורשה, מעבר לפרטיקולריות. בתנאי, זה לא הומניזם חילוני, זה הומניזם שהוא קשור במשיח הנוצרי. החברה האנושית היא חברה רוחנית שהיא חברת משיח. עם זאת, אני רוצה בכל זאת לתת פה איזו הערה בשביל להיות הוגן, ששטיינר גם, אני חושב שהוא היה יכול לראות, כשהוא רצה, הייתי אומר שהוא לא היה תפוס בעניינים לא כל כך טובים, הוא היה יכול לראות אדם כאדם, בלי קשר לדתו ולמוצאו, יש לו את הצד הזה. הוא דמות מורכבת, לדעתי. אז זה מספרו דעת העולמות העליונים,
שפורסם בחלקים בעשור הראשון, בחצי הראשון, פחות או יותר, כן, בחצי הראשון של המאה ה-20, אבל הספר הזה, כיצד קונים דעת העולמות העליונים, נחשב לספר יסוד של שטיינר. בואו נראה. לאומים מוגזעים הם רק שלבי ההתפתחות השונים המובילים אל האדם האמיתי הטהור. גם כאן רואים המסע של האנושות מהבחנות פרטיקולריות של לאומים וגזעים אל האדם האמיתי שמעבר לפרטיקולרי, האדם האמיתי הטהור, אל האדמיות, אל האדם באופן הכי מהותי, אל האדמיות הטהורה. התפתחותו של האדם דרך האינקרנציות, לידות חוזרות, גלגולי נשמות, בתוך צורות לאום וגזע, הולכות ומתעלות הן לכן, כן? בתוך צורות לאום וגזע, הולכות ומתעלות, היא לכן תהליך של השתחררות. זאת אומרת, האדם עובר בגלגולים שונים שלו, דרך לידות בלאומים שונים ובגזעים שונים, פעם הוא אינדיאני, פעם תקופה אחרת בהיסטוריה הוא ערבי, פעם הוא יהודי, פעם הוא גרמני, בעיקרון בהתפתחות סדירה, יש גם התפתחות לא סדירה, בהתפתחות סדירה, זאת אומרת שהיא באמת התפתחות, כל פעם הוא נולד לגזע שעולם יותר את מצב ההתפתחות שלו, עם או גזע, עד לשחרור מהאלמנט הלאומי, או האלמנט הלאומי או האלמנט הגזעי. אז האדם צריך לעבור מקשרי דם ותורשה אל קשר רוחני. אני גם הדגשתי פה את המקום החשוב של הנצרות בתפיסה הזאת של שטיינר. נראה מה הוא אומר פה, 1920, הסימן האופייני ביותר של התקופה היא האמונה שכאשר קבוצת אנשים העמידה הצעה גרועה כלשהי כתוכנית כללית, כמו אחדות כל בני האדם ללא קשר לגזע, לאום או צבע וכן הלאה, הושג משהו. שום דבר לא הושג מלבד זריית חול בעיני אנשים. משהו אמיתי מושג רק כאשר אנו מבחינים בהבדלים ומבינים מהם התנאים השוררים בעולם. כאן אנחנו רואים את טיפוחו של דבר, זה ב-1920. כן? זאת אומרת, מי שמדבר באופן כללי על אחדות בני האדם ללא קשר לגזע, לאום או צבע, לא מבין אלה הן אמירות בעלמא. חושבים שהשיגו משהו. מדברים ככה על חברת בני האדם. שום דבר לא הושג מלבד זריית חול בעיני אנשים. משהו אמיתי מושג רק כאשר אנו מבחינים בהבדלים ומבינים מהם התנאים השוררים. התנאים השוררים בעולם, התנאים הקיימים, הם הבחנים גזעיים. זה נראה כאילו שני בני אדם שונים אומרים את הדברים האלה. אז מה עושים היסטוריונים? אני רואה גם אנתרופוסופים שנוקטים בגישה היסטורית היום. הם אומרים, ככה הוא אמר ב-1905 בנסיבות ההן, וככה הוא אומר ב-1920 בנסיבות אחרות, והוא שינה את דעתו בהתאם כן, שמחשבת אדם היא מתפתחת. הגישה שלי היא אחרת, היא יותר סינכרונית, בו זמנית, והוא מבחינתו לא רואה סתירה מהותית בין האוניברסליות לבין ההבחנים הגזעיים. מי שמתכחש להבחנים, אני הייתי מסדר זאת כך, מי שמתכחש, אני אנסה פשוט להיכנס לאורו, להבין, לתת לו לומר את דברו.
מי שמתכחש לקיום של לאומים וגזעים עם תכונות מהותיות שמבדילות ביניהם, חי בעננים, הוא לא מבין את המציאות. אבל מי שמטפח את הרעיון שצריך להשתחרר מקשרי דם, תורשה, חי עם ההתפתחות. זאת אומרת, שני הדברים האלה יכולים לחיות ביחד. זה חורק, אבל הם יכולים לחיות. אני הייתי אומר, אם אני אוניברסליסט, בוא נעזוב את כל הדיבורים על גזע ולאום, ושיש אחד כזה יותר ואחד פחות, כי זה רק מרעיל. וזה באמת מרעיל. אז הוא אומר בעצם, מי שמתכחש להבחנים האלה, מתכחש לאמת. מצד שני, נתיב ההתפתחות הוא התגברות על האלמנטים האלו של גזע ולאום. אז כאילו הוא רוצה להגיד, אני לא מתכחש למציאות, יש, השחור הוא פחות מהלבן, חד משמעי. מי שחי בגזע הלבן, הוא מפותח יותר ממי שחי בגזע השחור, אבל הדרך היא להתגבר על קשרי דם. כן? במובן התרבותי, במובן הרוחני, גם במובן של נישואי תערובת כמובן. כן? אז זוהי המורכבות בדיוק, וזו התסבוכת שיוצרת גם כל כך הרבה ויכוחים. אני הולך אחורה בזמן, כי אמרתי, התפיסה שלי של שטיינר יותר סינכרונית, לנסות לבנות את תמונה מורכבת, גם כשיש בה ניגודים, אני לא באופן מאולץ, אני מקווה. ב-1902, נצרות כעובדה מיסטית והמיסטריות של העת העתיקה. הנה התפיסה האבולוציונית שלה, בתוך ספר שעוסק בנצרות, שנצרות, כמו שראינו אצל פאולוס, לא חשוב שאתה יהודי ולא חשוב שאתה זה, העיקר שאתה אחד במשיח. אנחנו כולנו במשיח, בישות המשיחית. אז מה הוא אומר ב-1902? הטבע מתפתח מן הפחות למושלם יותר. מן הפחות, סליחה, למושלם יותר. זו אבולוציה, זאת האבולוציה. הטבע מוביל את הנבראים דרך סדרה נרחבת של שלבים מהדומם ועד לאדם הגופני. כן? וזה ממשיך, זה הטבע, אני הבאתי את זה, תגיד, יש פה, אז יש פה פחות מושלם ויותר מושלם. כאן, ב-1905, זה כאילו המשך, במדרגות שאותן אנו מכנים התרבות הגבוהה, מצוי האדם האחד, מצוי האחד, ועל מדרגת התרבות הפחותה, הפרימיטיבית, נוכח כביכול בפני מבטנו, זה האחר. זו אמירה שמולבשת פה במונחי תרבות, אבל אני חושב שאין לטעות בעניין. יש אנושות שהיא באופן מהותי מפותחת יותר, ויש קבוצות של בני אדם שנשארו מאחור בהתפתחות. זה עניין מהותי, זה לא עניין נסיבתי. זה לא במקרה, זה בטבע הדברים. בקרב הגזע האמריקני, הכוונה לכלל יושבי יבשת אמריקה, אנו מוצאים, זו הערה שלי, אנו מוצאים ילידים פרימיטיביים שנותרו הרחק הרחק מאחור. זה תוספת שלי, שהמונח מנוון מתייחס לקבוצות של בני אדם, זה מונח מפלה. אני יכול להציג אלטרנטיבה, גם אם אותם ילידים פרימיטיביים לא כתבו פילוסופיות או לא פיתחו טכנולוגיות, כן? זה מופיע שוב ושוב אצל שטיינר, העניין הזה של הפרימיטיביים שנשארו מאחור בהתפתחות. נראה פה בזיכרון קוסמי, גם כן התפרסם בחלקים, התפרסם וכמה תוספות, אבותינו האטלנטים, זיכרון קוסמי, אחרי שהם בני הלמוריה
כלומר העידן שלפני אטלנטיס, העידן הגדול לפני אטלנטיס, אחרי שהם עברו דרך שלבי התפתחות שונים, מרביתם התנוונו. הם הפכו לבני אדם מוגבלים, הקרויים שבטים פראיים, שצאצאיהם מאכלסים עדיין חלקים מסוימים על פני האדמה. רק חלק קטן של האנושות הלמורית היה מסוגל להתפתח הלאה. מחלק זה נוצרו האטלנטים. מהחלק המשובח של הלמורים התפתחו האטלנטים. כן? זה ספר שמושתת על הראייה הרוחנית של שטיינר, לטענתו, ועדיין אנחנו יכולים למצוא על פני כדור הארץ שאריות מנוונות, מוגבלות, בקרב שבטים, מה שאנחנו קוראים שבטים פראיים, של הלמורים, שאפילו לא הגיעו למדרגת אטלנטיס. הם כמו נשארו בלמוריה מבחינה תודעתית. כי את הגזעים האלו מאכלסים בני אדם לא מפותחים, ולכן הם נולדו שם. שטיינר על שחורי האור. כן, פגישות עם מורים. תנועת החינוך, הוולדורף, כן, פגישות עם מורים, שיחות עם מורים בשנת 1923. הצרפתים נוהגים בברוטליות נוראה כשמביאים שחורי אור לאירופה. זה הוא אומר למורים. אפילו בדרך גרועה יותר. זה חוזר אפילו בדרך גרועה יותר על הצרפתים. יש לכך השפעה עצומה על הדם והגזע כגורם מכריע לניוון צרפתי. הצרפתים כגזע פונים לאחור. אני לא יכול להגיד שהוא מדבר פה על נישואי תערובת דווקא, אני חושב שזה משהו עמוק ורחב יותר, שעצם המגע של הצרפתים עם שחורי האור, איך שחורי האור קשורים לצרפתים, כן, נגיד מלחמת העולם הראשונה, היו גייסות מצפון אפריקה ומאפריקה בצבא הצרפתי. נכנסו שחורי אור לאירופה בדרך, מה שאמרתי, באופן, איך אומרים, לא בבודדת, אלא בצרורות, וזה עורר מחאה ופחד גם, דרך אגב, זה עורר גם פחד בגרמניה, בחבל הריין, פתאום היו משוכנעים ששחורי האור הם מאוד יצריים ויכולים לאנוס או לפגוע בנשים לבנות. אני חושב יש לכך השפעה עצומה על הדם והגזע, זה לא מתייחס לנישואי תערובת בלבד, קשה לי להאמין שהיו הרבה כאלו, אלא עצם המגע בין שתי ציוויליזציות, או בין שני, איך נקרא לזה, תתי גזע נבדלים, מוביל לניוון צרפתי. זה מה שמורים אנתרופוסופיים שמה שומעים מהמורה. הצרפתים פונים לאחור משום שהם יגררו אותם למטה. השחורים יגררו את הצרפתים למטה. זה מאוד מזכיר את ארתור דה גיבונו, הגזען הצרפתי, על אי השוויון בין הגזעים, שהוא היה חרד מאוד מניוון גזעי. זה היה בשבילו הסיפור בידיעה שהאנושות שוקעת בגלל נישואי תערובת. ושטיינר יודע על גבעונו, גם לא ראיתי שהוא ביקר אותו אי פעם.
הצרפתים כגזע פונים לאחור. מה שמחזיק עדיין את השפה הצרפתית הוא הבולמוס, שהוא דמם של הצרפתים. יש משהו בפנים שעוד מחזיק אותם, כי דם הוא לא רק דם. דם יש בו כוח רוחני, כן? איך כתוב במקרא? הדם הוא הנפש. איך אומרים? הצרפתים עוד מחזיקים מעמד, אבל השפה שלהם, שפתם היא כבר מתה. אך הגבייה עדיין אומרת את דברה. באופן הברור ביותר נגלה הדבר בשירה הצרפתית, בוודאות גמורה, השימוש שנעשה בשפה הצרפתית משחית את הנפש. הנפש אינה מצליחה לבטא יותר מאשר קלישאות. דוברי הצרפתית הנלהבים מעבירים זאת לשפות אחרות, הם מרעילים גם אחרים. הצרפתים גם מחריבים את מה שמחזיק את שפתם, כלומר מחריבים את דמם. אני מראה את הדברים האלה בשביל להראות שמדובר באיש שהוא כפול, יש בו כפילות, יש בו כפל פנים. אני אומר, גם אם אני יכול איכשהו לסדר, אפשר להגיד, יש פה סתירה, זה איש מלא סתירות, הוא מלא סתירות, אבל מבחינה רעיונית, אני אראה לכם בסוף, איך אפשר לסדר, אני אומר, לסדר מבחינה רעיונית את שני הכתבים האלו, שכשפגשתי בהם לראשונה, אני הייתי עמום. כאן אנחנו רואים שהוא, אני אקריא לכם, ב-1922. לאחרונה הלכתי לחנות ספרים בבאזל, דורנך, המרכז האנתרופוסופי ליד באזל, שטיינר נפטר ב-1925, ומצאתי דוגמה לסדר היום הספרותי האחרון. רומן ספרותי מבית היוצר של שחורי האור. פה, מספר הערה 2, הסופר היה רנה מרן, צרפתי שחור אור, זוכה פרס על הנובלה שלו, פרס יוקרתי, בשנת 1921. זה לא מצא חן בעיני שטיינר, שהוא קיבל את הפרס. רומן ספרותי מבית היוצר של שחורי האור, כפי ששחורי האור בכלל חודרים צעד אחר צעד אל הציוויליזציה האירופאית. בכל מקום מתקיימים מופעי ריקודים של שחורי אור. זאת אומרת, בכיכרות, וזה באים שחורי אור, והם יודעים לרקוד ולנגן בדרכם, וזה מושך את האנשים. הוא לא רוצה אותם באירופה. ריקודיהם של שחורי האור מקפצים לפנינו, אלא שיש לנו כבר את הרומן הספרותי של שחורי האור. הוא משעמם לגמרי, משעמם באופן נורא. אך אנשים זוללים אותו. אני בעצמי משוכנע שאם יהיו בידינו עוד רומנים ספרותיים של שחורי האור, ואם ניתן אותם לנשים הרות, לבנות, בשלב הראשון של הריונן, בעת שאצלן, כפי שאתם יודעים, עשויות להופיע לפעמים תשוקות שכאלו, כלומר לקרוא מין דברים כאלה, אם אכן ניתן את הרומנים הספרותיים הללו לנשים הרות, אז יופיעו מולטים, צאצאים, הכוונה לצאצאים מעורבים של אירופאים ואפריקאים. באירופה, מבלי שיהיה אפילו הכרחי ששחורי האור יגיעו לאירופה. רק באמצעות ההשפעות הרוחניות שבקריאת רומנים ספרותיים של שחורי האור, ייוולד באירופה מספר רב של ילדים בעלי שיער לגמרי אפרורי. ילדים שיהיה להם שיער אפרורי שנראים כמו מולטים. זאת אומרת, צאצאים מעורבים, אני לא יודע אם הוא מתכוון ברצינות, שמעצם קריאת הספרים, זה ישפיע, זה השפעה מטאפיזית, על האימהות, על הנשים ההרות, שיוולדו להם ילדים, איך הוא קורא לזה, אפרוריים, עם שיער אפרורי, מקורזל, משהו כזה, אני לא יודע אם זה רק סרקזם, או הוא מתכוון לזה באמת, אבל פה אתם יכולים לראות, זו דוגמה אגב מאוד בוטה שלו,
1923. אני רוצה עוד פעם לחדד, שטיינר הוא התרחק מהמושגים של גזעי שורש ומהטרמינולוגיה ה- התיאוסופית. אז חלק מחסידיו, חלק גדול, אומרים, הנה, זה היה, כל מה שהוא אמר, גזענות, היה בהשפעה תיאוסופית. הנה, הוא התרחק מהמושגים, הוא התרחק רק מהמושגים, הוא לא התרחק משום דבר מהותי, זה אני אומר, 1923, הרצאה על הגזעים, הצבעים של הגזעים. הרי הנושא הזה של גזענות, הוא כורך בין תכונות לבין מראה. זה המאפיין חשוב של גזענות, שהצבע או מבנה הפנים, כן, או אפילו האיברים הפנימיים, יש קורלציה, התאמה בינם לבין התודעה של האדם. וזה יוצא שהאדם, רוב בני האדם נגיד, מתוחמים, כן, על ידי הנתונים הפיזיולוגיים והנפשיים שלהם. כאמור, אצל שטיינר יש גם את האדם המתפתח שהוא עולה מעבר לזה. אבל מסתבר שיש הרבה אנשים, לא רק שלא הגיעו מעבר לזה, הם לא יכולים להגיע לזה בקיום מחשבי שלהם. אולי בגלגולים אחרים, הם השתחררו מהכלא המסוים, הם לא מסוגלים. למשל, מי שיש לו פוטנציאל של תודעה רוחנית זה האדם הלבן. אז מה, איך האדם השחור יגיע לחירות שהוא יתנסה מעל הצבע שלו בחיים נתונים, כן? אולי בחיים אחרים. כאן הוא אומר, ב-1923, גזע שחורי העור לא שייך לאירופה. וזהו כמובן רק מעשה קונדס שיש לו עתה תפקיד כה חשוב באירופה. זו אמירה מאוד מאוד מוגזמת, כמעט הייתי אומר, או מניפולטיבית או פרנואידית. השחור הוא אנוכי, והוא לוקח לעצמו את כל האור ואת כל החום. הלבן זה שייך לתורת הצבעים של שטיינר גם, אלה לא פליטות פה. יש קשרים פנימיים שמראים שהדברים נמצאים בקונטקסט. כן, השחור, כן, אני זוכר שילדים, ואולי לא רק ילדים, אנשים שלא מציירים בשחור. השחור שייך לאופל, השחור הוא אנוכי. לכן האדם השחור מראה את מצב האני שלו, השחור הוא זה ששומר לעצמו בהגדרה. יש גם לבנים אגואיסטים, שטיינר לא יגיד שכולם קדושים, אבל אדם שנולד אל הלבן, אל הגזע הלבן, והוא לא מתקלקל, יש לו את הפוטנציאל של התודעה הרוחנית, ופוטנציאל אלטרואיסטי. השחור אין מקומו באירופה, למה הוא נראה שחור? הוא לוקח אליו את הכל, את האור ואת כל החום. אצל שטיינר זה כמו פחם, איך אומרים, הפחם הוא שחור, הוא ספח אור וחום במשך שנים רבות, ולכן גם הוא חומר בעירה מצוין. הוא לא אמר על השחורים שהם חומר בעירה מצוין, אני רק אומר, יש פה קשר גם אל התפיסה שלו של הפחם. הלבן, למה הוא לבן? הוא מקרין את האור החוצה, הוא לא שומר אותו לעצמו, הוא אלטרואיסטי. אלה אמרות מאוד מאוד גזעניות, והן ביולוגיות. זאת אומרת, תודעה של השחור היא תודעה אנוכית, וזה קשור באופן, אפשר להגיד, הדוק לצבע האור. אם האדם שחור, הוא נולד כשחור, הוא יכול להשתחרר מזה, אז זה כמעט כמו נס, אולי בגלגול אחר, אולי לא. עוד יש מלחמת גזעים, ראינו, או מאבק גזעים, כמו הראיתי מקודם. כן, חוזר לנצרות כעובדה מיסטית.
1902, זה היה מ-1923, בכוונה חשוב לי לתת פריסה של המקורות, משום ש... כן, כפי שאמרתי, אז אומרים, הוא התרחק מזה, הוא לא משתמש בזה, מלא סיפורי מעשיות, שלא מלמדות רק על אנתרופוסופים, מלמדות על טבע האדם, שבני אדם הם יצורים ברובם שלא נותנים לעובדות לבלבל אותם. כן, עוד פעם, נצרות כעובדה מיסטית. הבה נסכים גם בנוגע לרוח, זה תוספות שלי שזה יהיה ברור בתרגום, הבה נסכים בנוגע לרוח את שנראה לנו מוצדק בנוגע לטבע. פה פשוט כתבתי להבהרה, תיאוריית התפתחות המינים. האם הרוח המושלמת נובעת מאותו המקור של הרוח הלא מושלמת? האם לגתה, שדיברנו עליו, המשורר, חוקר הטבע האלטרנטיבי, כן? האם לגתה יש ייחוס זהה לזה של הוטנטוט? כלשהו, לרוחו של גתה לא יכול להיות אותו מוצא קדום כמו זה של יליד אוסטרלי, אבורג'יני. יותר משלדג יש מוצא קדום, אז זהה לזה של הקוף. את הדברים האלה קונטקסט היסטורי. ההוטנטוט הוא כינוי שנתנו במאה ה-17 המתיישבים הקולוניאליסטים ההולנדים לבני הקויקוי שבדרום אפריקה, בני הנמה ואסן, לתת קבוצות, כן, רק שנייה, ההולנדים בני הקויקוי שבדרום אפריקה, בני הנמה ואסן, לתת קבוצות של בני הקויקוי. זאת אומרת, ההוטנטוטים הם שם כולל שנתנו המתיישבים הקולוניאליסטים לכמה קבוצות, בני הקויקוי ובני הנמה ואסן, כתת קבוצות של בני הקויקוי, כך זה צריך להיות. בקיצור, בדרום אפריקה, דרום מערב אפריקה, ישבו ילידים, כך קראו להם ההולנדים, זה מין, הפך להיות מין כזה שם של זלזול, היה להם שפה מוזרה שנשמעה כמו נקישות, לבני הקויקוי, ומה שאומר לנו פה, הרי האנושות יצאה ממקור אחד, שטיינר אומר את זה במפורש במקומות שונים, האנושות יצאה ממקור אחד, אבל מה שהוא אומר פה, שההתפתחות היא כל כך כבר הרחיקה קבוצות אנוש, מינים אנושיים, גזעים אנושיים, זה המינוח, שבכלל אי אפשר לחבר בין הדברים. האם לגתה יש ייחוס זהה לזה של הוטנטוט? כלשהו. לרוחו של גתה לא יכול להיות אותו מוצא קדום, כמו זה של הוטנטוט או יליד אוסטרלי. יותר משלדג יש מוצא קדום, אז זה לזה של הקוף. איך אנחנו קושרים בין מינים? האפשרות שהם יולידו ביחד, כן? בדרך הטבע. אם הם לא יכולים להוליד בדרך הטבע, יש כאלה שיכולים להוליד כלאיים, פה הוא אומר אפילו זה לא מתאים לאיזה יצור כלאיים, המרחק הזה גדול, שאין בכלל מה לשים את גתה ויליד אוסטרלי או אפריקאי בחבילה אחת. כאן ב-1906 גם כן, זה קטע שהוא מצריך עיון, גם כן מעניין מאוד, בואו נראה, זה פשוט, שואל את עצמי במה להתקדם, אתם יודעים מה, אני נעשה דבר כזה, שאני רוצה ללכת לסוף דווקא, משהו שהבאתי מהמאמר של גולדשטיין, איך הדברים האלה של גזענות ואוניברסליות, איך הם מתחברים. ואם יש לי עוד זמן, אני אחזור אחורה אל הקטעים. אז אני ככה יורד למטה.
זה לא בקובץ הזה. זה מוזר. אני בטוח ששמתי את זה פה, ומתברר שהעליתי קובץ אחר. אוקיי, אז יודעים מה? רק שנייה אחת. רק שנייה אחת. לא, אז נמשיך. אני אגיד את זה בעל פה. לא, זה חשוב נראה לי בכל זאת. חשוב בכל זאת, הקטע הזה כל כך משובח של גולדשטיין, שפשוט חבל לי. פשוט חבל לי. הנה, אני אעשה ככה. מה שאני אעשה זה סטופ שייר, ואז, פה אני לא יכול, בואו נראה, גולדשטיין. אוקיי, עכשיו אני הולך לפה. אם עשיתי סטופ שייר, כן. עכשיו בואו נראה שאני מצליח להעלות את המאמר של גולדשטיין, הנה. כן, תראו, לא יישאר לי כל כך הרבה זמן, אבל זה חשוב, כי זה מחבר את שני הכתבים האלה. גולדשטיין אומנם לא עוסק פה בגזענות, דווקא במאמר הזה, אלא באנטישמיות, מאמר מ-1980. והאנטישמיות באוקולטיזם ובנאציזם, הוא בוחן את הקשר בין, אה, אפשר להגיד, שתי התנועות. וכאן, בעמוד 49, בעמוד 49 הוא מנסה להסביר את מה שנראה כפרדוקס, כסתירה, איך מצד אחד, הוא לא מדבר על שטיינר פה, הוא מדבר על בלווצקי, אבל הבעיה היא אותה בעיה. איך מסדרים את העניין של מישהו שמדבר על האנושות האחת, החשיבות של האנושות האחת, ומצד שני מפיץ רעיונות גזעניים או אנטישמיים. אז אפשר להגיד, יש פה כפילות וסתירה. אבל מה שהוא עשה בקטע פה, הוא מנסה להסביר את הרציונל של הגישה הזאת, שמחברת בין שני הדברים. והעמוד הזה, 49, הוא פשוט משובח, זה קצר ולעניין, לא תמיד אפשר להגיד, מצליחים להגיד דבר חד, קצר ולעניין. הוא אומר כך, בעיני, כאן, בוא נגיד, נראה אם אני יכול להגדיל עוד טיפה, כן, ועוד טיפה, כן, בעיני התיאוסוף, הגזע הארי עומד על דרגת ההתפתחות הגבוהה ביותר בתקופה הזאת. והארים הם חלוצי ההתפתחות האנושית. אנחנו יודעים שאצל שטיינר זה הארי הגרמני, דיברתי על זה, כן? תיאוריה גזענית זו היא אחד מיסודות האוקולטיזם התיאוסופי, זאת אומרת תורת הנסתר של התיאוסופיה. והתיאוסופיה של בלווצקי וממשיכיה, כן? ואין ספק שרעיון ההתפתחות הגזענית היה דוקטרינה עיקרית בלשכות התיאוסופיות המרובות בגרמניה. בחוג של בלווצקי לא זיהו את הגזע הארי עם העמים הגרמנים, וגם לא הטיפו לשיעבודו, כן, אצל בלווצקי זה גם מושג יותר כולל, וגם אצל בלווצקי ואצל התיאוסופים המרכז הוא בהודו. וגם לא הטיפו לשיעבודו של אחד מן הגזעים בידי גזע אחר בכוח הזרוע. בלווצקי כתבה שהרפורמה הגדולה
בהתפתחות המין האנושי חייבת לבוא בלי מהפכה חברתית ובלי שפיכות דמים. רפורמה רוחנית וגם רפורמה אוניברסלית, רפורמה של אחווה. ציטוט ממנה בתרגום לעברית: מי שהשתכנע מן האמת הפילוסופית שכל אני, כל יחיד, נושא אני, מתחיל ומסתיים בהוויית הכוליות, שאינה ניתנת לחלוקה, מתחיל ומסתיים בהוויית הכוליות, שאינה ניתנת לחלוקה, אינו יכול לאהוב את רעו פחות משאוהבו את עצמו. מי שמגיע להתנסות, לחוויה, זאת אומרת, הוא השתכנע מן האמת הזאת, כי היא הפכה להיות האמת שלו, שכל אדם, כל אני, כן? שכל אני מתחיל ומסתיים. זאת אומרת, ראשית האנושות היא, ראשית התהוות האנושות היא אחדות כלל אנושית, וסוף ההתהוות, אחרי כל ההבחנים, זה גם כן כוליות אנושית, אחדות אנושית. מי שמבין שראהו, במובן הזה, חלק מכוליות אחת, במובן מסוים חלק ממנו, שאדם אחר הוא כמו חלק מאיתנו, כי במובן המהותי ביותר אנחנו אחדות, כן? מי שישתכנע, אז איך אומרים? באופן טבעי הוא אוהב את רעהו ואהבת לרעך כמוך, אם תרצו. אומר פה גולדשטיין, כותב, התיאוסוף היה אוניברסליסט. כשדבקותו בייחוד הגזעי נחשבת לו לבורות, כמו ששטיינר הוא אמר, שזה מוביל את האנושות לשקיעה, זה ללכת אחורה. התיאוסוף היה אוניברסליסט. אם הוא דבק, התיאוסוף בייחוד הגזעי, זה נחשב לו להיות בור ועם הבורות הגרועה ביותר. לכאורה יש כאן סתירה עם השקפתם האחרת בדבר עליונות הגזע הארי. איך זה יכול להיות? אלא שבעיני התיאוסופים נמצא הפתרון לקושייה זו, באומרם שנשמותיהם של בני הגזע הארי מתעלות מכל המושגים המקבילים של גזע, ומעל החומרנות והגשמיות. זאת אומרת, מה שמיוחד בארים יהיו הם אשר יהיו, מה שמיוחד בהם שהם גזע שהוא מעבר להבחנות הגזעיות. הוא גזע שלא מותנה בשייכות גזעית. יש גזע אחד שמעפיל מעל הגזע, הוא בכל זאת גזע. זאת אומרת, הוא חי בטווח שבין גזע לעל גזע. זה בדיוק, אגב, מה ששטיינר אמר על הגרמנים, שהם גזע שהוא מוכן, עם שמוכן באופן ייחודי להעפיל מעבר להבחנות הגזעיות. במובן הזה הוא גזע לא גזע נעלה. הוא נעלה משום שהוא בלמטה הוא גזע ובלמטה הוא על גזע. אז מה לגבי האחרים? הם לא ברמה הזו, אז הם נחותים. ואז נוצרת הבחנה היררכית ומופיעה הגזענות או האנטישמיות, נראה את זה פה. באמת, כשקראתי את זה פעם ראשונה אמרתי, לא הייתי יכול לבטא את הדברים בתמצות כזו, באופן כזה חד. איך פותרים את הקושייה? נשמותיהם של בני הגזע הארי מתעלות מעל המושגים המקבילים של גזע ומעל החומרנות והגשמיות. ההוטנטוטים, הברג'ינים, גם היהודים, אגב, וגם הצרפתים לא מגיעים לרמה של הגרמנים. כל האחרים הם לא מתעלים מעל הפרטיקולריות הלאומית או הגזעית שלהם. באופן מהותי, לא בגלל יצירות התרבות, הם לא שם עדיין, הם לא שם, אולי לא יהיו, כן יהיו, הם לא שם. עכשיו הוא מתייחס במאמר, עניינו באנטישמיות. דווקא האוניברסליזם זה של התיאוסופים נותן לנו את הרמז הראשון לאנטישמיות המסתתרת בתורותיהם הגזעניות. זאת אומרת, זוהי מה שנקרא אנטישמיות
גזענית, כי יש כמה סוגים של אנטישמיות. זו אנטישמיות גזענית, לא אנטישמיות פוליטית, בראש ובראשונה. למשל, מקס היינדל, תיאוסוף שייסד לאחר מכן את מסדרי צלב הוורד, הרוזנקרויצרים, בארצות הברית, כתב שהיהודים מייצגים את הבורות באשר לייחודיות ודבקותם בגזע. האופן שבו היהודים צמודים לייחודיות שלהם, לשיטתם, דבקותם בגזע שלהם, לשיטתם, מראה על הבורות העמוקה שלהם. וארי לעומת זאת, אם הוא דבק באלמנט הארי, מכבד אותו, מאדיר אותו, איך אומרים, אפשר להגיד, זה גם יכול להיות נמוך, אבל יש לו קייס, משום שהגזע שלו הוא באמת הפוטנציאל הגבוה ביותר להפוך לעל גזע. האחרים לא ממש יכולים כרגע להפוך לעל גזע. אז הוא מביא ציטוט של אותו תיאוסוף שעבר לארצות הברית וייסד שם את מסדרי צלב הוורד. היהודים דבקים בגזע עד כדי כך שהם חוזרים ונמשכים עמו ברצף של עדות. זה בדיוק מה ששטיינר אומר, שיהודים נולדים עוד פעם ועוד פעם כיהודים, לא כסגולה, אלא בגלל קלקול. הם דבקים ביהודיות שלהם, לא יכולים להשתחרר ממנה, ולכן נולדים עוד פעם כיהודים. לא במובן טוב, במובן של תופעה של ניוון. היהודים, אותו סוף אמר, הם שכחו כליל את טבעם הרוחני, ומתגאים בדבר גשמי זה. מה זה הדבר הגשמי? שהם מזרע אברהם. אין להם חלק בגזע הארי המתקדם. דרך אגב, אני יכול לראות לנגד עיניי יהודים שחושבים שיש להם פרוטקציה אצל אלוהים, בגלל שהם מזרע אברהם, ויכולים לעשות מעשים קלוקלים, כי הם מעל האחרים. אבל אני יכול לראות, דבר כזה זה לא ביקורת שלי, יש ביקורת פנים יהודית, על יהודים שסוטים מדרך הישר, אני לא מרחיב בעניין הזה. לא במובן הזה שהם עזבו את הדת, זה יכול להיות בתוך הדת עצמה. כמו שדים יהודיים, נעזוב את זה כרגע. פה יש תפיסה כללית של הישות היהודית, אצל אותו תיאוסוף, שהיהודים הם דבקים בגזע כל כך שהם נולדים שוב ושוב כיהודים, במקום להשתחרר מהיהודיות שלהם. הם שכחו את טבעם, היה להם פעם טבע רוחני, או לפחות לחלקם, שכחו ממנו. זה מטריאליזם. זה, אגב, הטיעון עצמו, בגלל שזה יכול לקרות, אבל זה לא משולל מציאות, אבל להגיד שכל היהודים הם כאלו, זה האנטישמיות הגזענית. היהודים מתגאים בזה שהם יהודים, אבל הם בעצם ארציים. מה שקושר אותם ליהדות הם רצף אדם. אין להם חלק בגזע הארי המתקדם, כי הגזע הארי המתקדם מעפיל מעבר להבחנים הגזעיים. וככזה הוא בראש הפירמידה, באופן סובסטנציאלי, באופן מהותי, כאפשרות של מימוש עכשווי. זה באמת מאמר מצוין. בהיר, זה חשוב. נראה אם היה פה, נדמה לי שהיה פה פשוט עוד ציטוט. לא, לא היה פה עוד ציטוט. אני חושב, אני חושב, כן. אוקיי, זה צריך להיות בעמוד הבא. בלבצקי, כן, תקרב לסיום להיום. בלבצקי
אכן האנטישמיות של מייסדת התיאוסופיה בלווטסקי צורמת אפילו יותר מזו המובאת בקטע דבריו של היינדל. בדברה לאנטישמיות המצויה בפולקלור האיכרים הרוסיים, הביע בלווטסקי את דעתה שהיהודים הם מטריאליסטים, גסים, רציונליסטים, זה טיעון ידוע, ערמומיים, תאוותניים ללא תקנה ובלתי מוסריים ביסודם. אז היא אוניברסליסטית, אבל איך אומרים, משה שטיינר, הוא אמר, מי שחושב שההבחנה של גזעים היא לא חשובה, הוא חי בעננים, מה שהראיתי מקודם. מי שמדבר על אנושות ככה כללית, לא מבין, איך אומרים, חי בפנטזיות של עצמו. והנה, גם בלווטסקי מפיצה רעיונות על האני, אבל יש כאלה, אפשר להגיד כך, הרעיונות הנשגבים של מעבר לגזע, יש עמים שלמים וגזעים ולאומים שהם לא בשלים לזה בכלל. במובן הזה הם מטריאליסטים כמו היהודים, גסים, רציונליסטים, ערמומיים, תאוותניים. הנה דבריה כאן ציטוט. היהודים הקדומים היו אדישים לקדושת הפרט, כל עוד היו, כן, הם לא היו אינדיבידואליסטים, אפשר לומר. אני לא מרחיב בעניין הזה, שהשיח על האינדיבידואליזם כאידיאל מודרני, כל עוד היו להם הרבה ילדים, ולשכניהם היה משהו שאפשר היה לגזול מהם, הם גם, קדושת הפרט זה גם לגזול מאחרים. השאיפה העליונה של גזע העברים באה על סיפוקה. כל עוד היו להם הרבה ילדים, ולשכניהם היה משהו שאפשר היה לגזול מהם, השאיפה העליונה של גזע העברים באה על סיפוקה. אנו רואים זאת בסגידתם לפריה ורבייה רצופה ותמידית, אשר הגיעה לשיאה בימינו ברדיפתם אחר תענוגות ומותרות. זה היהודי המודרני, גם כן מעניין. ואשר יצרה את המטרה העליונה של בני הגזע העברי ושל חקייניהם הנוצריים. כן, הציביליזציה המודרנית, מאה ה-19, היא כבר מיועדת עם החמדנות היהודית. איך היא מדברת ככה בתור אוניברסליסטית? משום שהיהודים בנחיתותם, בפיגורם, חותרים תחת האוניברסליזם. הם אנטיתזה שלו, וצריך לשים את האצבע ולהיזהר. זאת אומרת, לאוניברסליסטים יש תמיד אויבים גם. לכולם, אוניברסליסטים הם לא חסרי אויבים. יש את מי שבאים לכלותם ולהפריע לאידיאלים שלהם. ובמובן הזה, אותם המפריעים הם מרושעים או מנוונים או דמונים, כן? אני מסיים כאן להיום.